בעל הבית, מיכה הצדיק, שמשמור אותו, יפתח לו אוצרו הטוב. אמן. ייתן לו שפע בבית הזה. אמן. ברכה, ישועה והצלחה לו ולאשתו ולילדים. אמן. יצליחו בכל מעשה ידיהם. אמן. השם ייתן ברכה והצלחה לכל הקהל, יפתח להם אוצרו הטוב. אמן. זקוקותם, כולם ייכתב בספרן של צדיקים, בספר של בריאות, פרנסה. אמן. ישועה, הצלחה וכל הטוב לעבודתו יתברך. אמן. בגלל שאנחנו נמצאים ממש קרוב מאוד לראש השנה. שבועיים שלוש נשאר ואנחנו נכנסים כבר בסייעתא דשמיא ליום הדין. וידוע, הגמרא אומרת שבזמן הזה של ראש השנה כל העולם כולו עובר לפניו יתברך כבני מרון. זאת אומרת, השם יתברך דן כל אדם ואדם יחידי, דן את כל העולם. אבל כל אדם ואדם בא לפניו יחידי. אומרת הגמרא, היוצר יחד ליבם, המבין על כל מעשיהם. רק הקדוש ברוך הוא יכול לדון דין יחידי. כי להבין את המשקעים ואת הדברים שכל אדם עובר, שום אדם בעולם לא יכול להבין את זה. ראינו בנביאים שאפילו הנביאים הגדולים והקדושים לפני למעלה מ-2000 שנה, שהם היו השליחים של הקדוש ברוך הוא בארץ לעזור לעם ישראל בכל המצבים, ראינו בכמה מקומות בנביא שאף על פי שהנביא הוא רואה מקצה העולם ועד סופו והשם מגלה לו את הדברים, אף על פי כן בהרבה מקומות ראינו שהנביא לא ידע ולא ראה את הדברים שנמצאים ותמונים בתוך ליבו של אדם. מי יכול לדעת? רק מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בורא עולם לא רק רואה את העולם בגלוי, כמו שעכשיו אנחנו רואים פה את השולחן, אז בורא עולם רואה את כל העולם כולו, זה ודאי, אלא בורא עולם רואה גם את הנסתר. מה ששום אדם, שום ילוד אישה ושום מכונה בעולם לא יכולה לדעת מה צפון בתוך ליבו של אדם. והקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמו לעד, הוא רואה את כל הנסתרות. בורא עולם יודע כל אדם, כל אישה, בדיוק למה עשה, איך עשה את הדבר, מתי עשה, מה הסיבות שהביאו אותו לדבר הזה. לכן, רק הוא נקרא המלך, המלך המשפט. הוא יכול לדון את העומקים ואת הדברים בכל אדם ואדם. והבן ישחי הקדוש כותב שאפילו מלאכי מרום, שהם עשויים מאש, שרפים, אופנים, חיות הקודש, שמה לנו להבין מה זה מלאך בכלל? מלאך הכי קטן, שנקרא, לא יודע איך נקרא לזה קטן, אבל מלאך הכי קטן שיש, רק הקרסוליים של הרגל שלו זה כמו כל כדור הארץ. ואלו המלאכים האלו, הם בעצמם, כמה שהם יודעים והם רואים, הם שואלים זה מזה, איה מקום כבודו לעריצו. אפילו את המלאכים הקדוש ברוך הוא מבלבל. אפילו המלאכים לא יודעים, תכלס, איפה הוא נמצא הבורא, עכשיו היה פה, פתאום שם, הם לא מבינים ולא יודעים. לכן אומר הבן איש חי, גם כשמלאך בא ומקטרג על אדם, אדם עשה מעשה רע, וברא מלאך לא טוב. המלאך הלא טוב הזה עולה למעלה לשמיים, והוא מקטרג על אותו אדם, אומר, זה פלוני ברא אותי, מהמעשה הרע, נבראתי ממנו, ואז הוא מקטרג עליו, ומצטרפים כל מיני מלאכים לא טובים, לומר על אותו אדם דברים לא טובים. גם המלאך שיודע את המעשים, את המחשבות הוא לא יודע. מחשבות לב האדם, מה בפנימיות היה פה? אדם לא עליכם עכשיו הלך חטא עם איזה אישה, עשה מעשה קשה ביותר. נברא מזה מלאך או כמה מלאכים קשים ביותר. הם עולים למעלה לשמיים ותובעים מהקדוש ברוך הוא דין על האדם הזה. הם אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה פלוני למטה בארץ ברא אותנו. ומי יפרנס אותנו? הוא יפרנס אותנו, אותו אדם. אנחנו יכולים לפרנס מלאכים? מי אנחנו? ואז הם רוצים להרוג אותו. והם טוענים טענה, יש להם טענה חזקה, קבילה. כי את המעשה רואים. מה אתה יכול להגיד? בבית משפט, פה מצלמה, צילמה, בן אדם, יכנס תוך בית גונב. רואים אותך במצלמה. אבל מה היה באותו זמן עם הבן אדם בפנים, בפנימיות, זה גם המלאכים לא יודעים. ואם הקדוש ברוך הוא לא נכנס למשפט,
עם המלאכים בשביל כל יהודי ויהודי, מזמן לא היינו יושבים בשולחן הזה. היינו נמחקים. אבל בורא עולם ואהבתו לעם ישראל, שאנחנו נקראים בנים. בנים אתם להשם אלוקיכם. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למלאך, טוב, נכון, לא נעשה עבירה כזאת וכזאת, אבל אתה לא יודע מה הוא עובר. אתה לא יודע מה יש לאדם הזה בפנים. אתה לא יודע למה הוא הגיע למצב הזה עם האישה הזאת, איך הוא נפל, מאיפה זה בא, מה הדיכאון שלו, מה הבעיות נפש שלו, זה אני יודע. הבורא עולם עושה, סותם להם את הפה. חתום פה שטן, ואל יסטין עלינו, זעום בו וידום, ויעמוד מליץ טוב לצדקנו. אנחנו רואים את זה בסליחות. מה זה חתום פה שטן? השטן התפקיד שלו, כמו שיש בבית משפט, קטגור וסנגור. הסנגור לא אומר לך דברים טובים. הקטגור, בדרך כלל זה המדינה, כי המדינה אין יותר קטגור ממנה, השם יצילנו. המדינה שעומדת מולך, זה הקטגור, הוא אומר דברים רעים. צריך הסנגור להוציא אותך. זכאי בדין, שלא תאכל אותה פה. פה הסנגור הכי מקרים, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. לכן אנחנו רואים בסליחות, ריבונו של עולם, חתום פה שטן. סתום לו את הפה. ועל מה? שלא יסטין עלינו. אדרבה, תהפוך אותו שיעמוד מליץ טוב לצדקנו. אף אחד לא יכול לעשות דבר כזה, חבר'ה. גם אף אחד לא דן במשפט כמו הקדוש ברוך הוא. השם רואה לא רק את השולחן, השם יתברך רואה מאיפה הפירות הגיעו, למה הגיעו, איך הגיעו, מי בנה את השולחן, מה קורה פה בבית של מי... השם יתברך, אי אפשר להבין מה זה. העומק של המשפט של הקדוש ברוך הוא. דוד המלך אמר, משפטיך תהום רבה, אדם ובהמה תושיע אדוני. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, כמה שאני מלך, ואני דוד, חכם מאוד מאוד, ואיש חיל, איש מלחמה, וחזק במלחמתה של תורה, וגילוי שכינה היה לו, והשכינה הייתה על דוד המלך 70 שנה. כמה שאני מתבונן בעולם, בדברים, בדרכים, אני לא מצליח לתפוס את ההבנה שלך, השם. המשפטים שלך הם תהום רבה. כמו תהום, יש תהום שהוא כזה תהום שהיא תזורק את האבן, אתה לא שומע אותה נגמרת. זה רק נופל. אתה לא שומע את הרע של הסוף. ככה אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אני, להבין אותך, מלך מלכי המלכים, מי יכול להבין? מה שהאדם צריך זה שיזכה בסייעתא דשמיא, שביום של המשפט, עוד שבועיים וחצי, מי שידון אותו, מי שיעמוד לימינו, זה יהיה הקדוש ברוך הוא. כי אם יעמדו לימינו רק מעשים טובים שהוא עשה במשך השנה, נגיד, כן? או רק יעמדו לימינך מלאכים טובים, זה לא יספיק לך. כי מלאך מול מלאך, אם יבואו חמש מלאכים רעים על כמה מלאכים טובים, אולי יכולים לנצח אותם בדין. אבל אם הקדוש ברוך הוא עומד לימין שלך, מי ידבר איתך? לכן האדם צריך לעשות פעולות בשבועיים האלו האחרונים, שזה פעולות שמסמכים את הקדוש ברוך הוא. פעולות שגורמים לבורא עולם נחת. אז בורא עולם יש לו נחת ממך, ממך. כשמגיע היום ראש השנה, ויש משפט, ובמוזניים הוא שם את העבירות ואת המצוות, אפילו אם העבירות הן קשות וכבדות, אם הקדוש ברוך הוא עומד לימינך, הוא מכריע אותך לכף זכות. בורא עולם יכול לקחת מצווה אחת מהמצוות שלך, ששמחה אותו, יש לה משקל המצווה הזאת, כנגד כל העבירות. והיא יכולה להוציא את האדם בדין. והדבר הזה חשוב מאוד מאוד. למה? כי כל מה שעברתם השנה הזאת עד עכשיו, האיסורים, הבעיות, הנפילות, פרנסה, בריאות, כל הדברים, הכל נחתם בראש השנה שעבר. זאת אומרת שבראש השנה שעבר לא עשינו עבודה מספיק טובה. מה הראיה? תראה איזה כפות אכלנו השנה. שכל פשוט. אם היינו עושים עבודה חזקה בראש השנה שעבר, אז השנה הזאת הייתה עוברת הרבה יותר טובה. ואני לא מדבר רק באופן פרטני, עליי, עליך, עליו. גם באופן כללי תראה איך הארץ נראית.
באופן אוניברסלי עולמי, תראה איך העולם נראה. כאילו בורא עולם, קשה לומר את זה, אבל הוא כאילו קץ בעולם, יעני, כאילו חלס. אין בן אדם היום שהוא לא מרוסק, או נפשית, או בריאותית, או כלכלית. אין דבר כזה, אני עובר בבתים יותר מכולכם פה. אין, היום אתה נכנס לבית, אתה רואה בית מפורק, זה מה אתה רואה. אין מקום השם ישמור, שאין צרה ובעיה. מה זה זה? זה אומר דרשני, אנחנו נמצאים במצב לא פשוט בכלל, עולמי, מדיני וגם פרטי. מי יכול לבוא ולומר לי אחרת? מי יקום ויאמר אחרת? מי יקום? גם ביבי נתניהו היה פה, היה בוכה. בסתר ליבו הוא בוכה. הוא יכול לעמוד כל הבעיות? מי יכול לעמוד מול זה? המציאות היום של העולם היא מציאות שלא הייתה למעלה ב-200 שנה לפחות. אנחנו לא יודעים בכלל לאן העולם הולך. לא בכלכלה, לא מבחינה בריאותית, לא מבחינה תעשייתית. חוץ לארץ, ארצות הברית קורסת. סין נעלמה, איראן נעלמה, צרפת חצי ממנה קרסה. תשמע, זה לא כפה רק לנו, אחי, זה כפה כלל עולמית. אדם צריך לפקוח את העיניים, אל תחיה באיזה הזיה. צא מהזיות, תפתח את העיניים, עותק שלי, אם לא תדאג לעצמך, עכשיו מי ידאג לך? התנא באבות אומר, אם אין אני לי, מי לי? זה הזמן, חבר'ה. כל אחד ואחד צריך לדעת, צריכים לעזוב את הדרכים הלא טובות, לצאת מהדרכים הבעייתיות, לעצור את זה. לעצור את זה שזה לא יעלה לנו חס ושלום, לא רק בממון, גם בנפש. עוצרים את זה. צריך להבין, האוטו נכנס למקום לא טוב, פה יש בורות, וזה מקום שיש בו סלעים חדים, זה יחתוך את הצמיגים. אדם חכם מה עושה? לוחץ ברקס. הוא אומר להם, מחילה, אתם רוצים להמשיך עם הרכבים? תמשיכו. אני עושה פרסה, אני יוצא, אחי. חוזר לכביש. למה? כי אני רואה את המהלך. אני רואה איפה נוסעים. בהתחלה זה התחיל בקורקר כזה, סבבה. עכשיו זה כבר נהיה אדמה סילאית. אתה מבין כבר לבד אחד ועוד אחד. עוד מעט הולכים להיקרא הצמיגים ותתקע שם בתוך יער. אני לא עושה אותה. פרסה, חוזר. אותו דבר בחיים של האדם. אתה רואה שכבר אי אפשר להמשיך על אותו דרך. זה הוחלס. גם הברכה שהייתה לנו, איפה הברכה? הלכה. בוא נה, איפה הברכה? מכילה. את הפרנסה השם קוצב, אף אחד לא קוצב. לא הקורונה, לא סין, לא יפן ולא ביבי נתניהו. הוא קוצב, השם. איפה היא? איפה הברכה? הלכה. אנשים אין להם כסף לעשות צדקה, על מה אתה מדבר בך? אין להם. אנשים מוכרים בתים. מוכרים מעסקים, גם כשבאים למכור את הבית ואת העסק, אומר לי רבי חיים, גם הבית לא נמכר. הוא רוצה למכור בית, תקוע עם בית. הוא אומר, אני חנוק, הבנקים מכל הצדדים. אמרתי, טוב, אני מוכר. 2.5-3 מיליון, יהיה לי משהו בכיס. גם זה לא הולך. איפה הברכה של השם? שתבח שמך לעד. בורא עולם הסתיר את הפנים מן העולם, תדעו. בורא עולם מתנהג עם העולם בהסתר פנים קשה ביותר. והגמרא אומרת שכל מה שהעולם בחוץ לוקה, הכל בשביל ישראל. הגמרא בסנהדרין אומרת שהקדוש ברוך הוא חס ושלום כועס הרבה על עם ישראל, אז את רוב הכעס הוא מוציא עליהם. ועלינו זה 10%, כי אתם בנים שלו. אז תחסי החשבון. תסתכל על העולם. תראה איפה אנשים לאן הגיעו, לאיזה צניחות חופשיות. התרסקו, נעלמו לגמרי מהמפה אנשים. אז כמה בורא עולם יש לו כעס? הרבה. אני לא יודע כלום. אם יש חמה עזה בעולם, אם יש מידת הדין בעולם, אני משנה דרך. יש בווייז מחשב מסלול חדש. אדם נסע בכביש 6, רצה לנסוע לא יודע לאן, פתאום נכנס לכפר ערבי. יש מחשב מסלול חדש. אותו דבר החיים של הבן אדם. תעצור, תחשב מסלול חדש. רק רגע, מה קורה איתי, איפה אני נמצא בעולם, לאן הולכים? מה, כאילו, מה קורה? מי יעזור לך? מי יעזור לך? יש אנשים מדומיינים, מסכנים, חושבים שביבי זה אבא שלהם, או ראש העיר פה זה אבא שלהם. חיים בדמיון. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו, ישוב לאדמתו, ביום ההוא,
עבדו אשתונותיו. תיזהר לבטוח בבשר ודם, אוי ואבוי לחיים שלך. לא, אני, הוא יביא לי. זה פלוני, מיכה, הוא גבר, חבר שיביא לי 100,000, אף אחד לא יביא לך כלום, אחי. תשתחרר מכל האנשים. תרים את הראש לקדוש ברוך הוא. תאמר, ריבונו של העולם, אני, פה, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אני לא התנהגתי כמו שצריך. זהו. לא אכפת לי מכלום, אנשים, סיפורים, בנקים, כל שני וחמישי, טלפון, תיקח הלוואה של מדינה. אחרי זה מי שלם את הלוואות האלו? אחותי, את תשלמי את זה. תיקח הלוואת מדינה, תיקח בתיך, תכניסי אותי פה, גברת, לעיקולים ולבתי. לא רוצה שום הלוואה. לא, אבל תשמע, איזו הזדמנות, זה הלוואה עכשיו שישרו את הדרך המדינה. כל זה בורות. נכנסת אליהם, אתה לא יוצא, אתה גומר פשיטת רגל, אחי. עצור. אני הולך למקור. המקור של כל הבעיות זה שמה, קדוש ברוך הוא, אני פונה ישירות למלך. אני יודע לעשות עבודה, אני יהודי, ברוך השם. אבות אבותיי זה אברהם, יצחק ויעקב, ברוך השם. זה לא טראמפ ולא נשיא אוקראינה. אבות אבותיי זה אברהם, יצחק ויעקב, משה רבנו, יוסף הצדיק, דוד המלך, השתבח והתעלה שמו לעד, כל אחרים אנחנו עם הצדיקים, גם הצדיקים פה האחרונים, ברוך השם, זה הדרך. בבא סאלי, רבי חיים פינטו, רבי חיים חורי, זה הצדיקים, איתם אני הולך. אדם עוצר, ברקס, זהו. מה? חטאנו, אבינו, פשענו, הולך לסליחות. מתחיל. איך אתה מתחיל? אתה הולך לסליחות 12 וחצי בלילה, זה הזמן תלך, אתה רגיל לקום מוקדם, יש גם ב-4 וחצי, ב-5, מתחיל. עומד מול הקדוש ברוך הוא, מתחיל, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו. כל הסליחות זה בשבילך, בשביל מי זה סליחות? בשביל השם? בשבילך. 30 דקות, 40 דקות, אתה עושה וידוי. שם האשמנו, בגדנו, אתה מתוודא. אתה מבקש סליחה. אתה אומר להשם, חטאתי השם. אין לי מה לומר, אין. מי יכול לצדוק לפני השם? דוד המלך אמר, כי לא יצדק לפניך כל חי. דוד המלך הצדיק, הוא אומר, בורא עולם, אני אומר על עצמי. אני לא יכול לעמוד מולך. כמה צדיק היה דוד? אז אנחנו מה להגיד? כלום מה יכולים להגיד. דוד אומר לקדוש ברוך הוא, סמר מפחדך בשרי, ממשפטיך יראתי. השם, אני חושב על ראש השנה, עכשיו באמצע השנה. כולי צמרמורת, אני בפחד. דוד, מה אתה פוחד? אתה צדיק. לא, אני פוחד. אני פוחד. אפשר לעמוד מול הקדוש ברוך הוא? מי יכול לעמוד מול? בעולם החליט לפני 5 חודשים לתת סטירה לעולם. אמר אבל בקטנה, כי אני רחמן. שלח חיידה קטן, מקרונה, נתן סטירה לכל העולם. מה תגיד? שלא? תגיד שלא. מה אתה יכול להגיד? למה? כי בורא עולם לא מתאים לו הדרך של העולם. זהו. אמר בעולם, מה זה כל הגאוותנים האלו? מי המציא אותם? מאיפה באתם לי? החלפתם את הקדוש ברוך הוא באלוהי פסל? מה זה? זה בירושלים, עיר הקודש. אתם מוליכים משם הומואים ולסביות. בעיר שלי. זה העיר שלי, אומר אלוקים. מי אתם בכלל? מאיפה באתם לנו? כל הערב רב האלו, כל הספסוף האלו. מאיפה באתם? אנשים המציאו להם טלפון לפני 10 שנים. כמה לשון הרע? כמה לכלוכים? כמה תמונות לא טובות? יש ילדים מסכנים שהתאבדו מהדבר הזה. הוא אומר, בורא עולם, לא מתאים לי הדרך שלכם. זהו, חלס. לא מתאים לי. אישה מתחתנת, בוגדת בבעלה. עריות, מביאים ממזרים לעולם. הוא רחום, מכפר עוון. אין לזה תיקון. אמר אלוקים, זהו, נמאסת, מספיק, חלס. הגענו לסוף, אני שולח משהו לעולם, את כולם אני מביא בחצי. זה לא הקפה שלי. זה לא, זה רחמנות. זה לפני הקפה. אני שולח איתות, וינקר, כך. זה רק חיידה קטן מיקרוסקופ, אתה לא רואה אותו. כל הפרופסורים, כל החוכמה, כל הבטיח, לא מצאו חיסון. איך זה יכול להיות? לפני שנה כולם שביצו, עוד שנייה אחת ימצאו בני אדם. תביא לי חיסון. בכבוד. אין חיסונים, אין כלום. כל חוכמתם תתבלע. אמר בורא עולם, אני אשפיל את כל הפרופסורים, את כל הרופאים, את כל המדינאים, את כולם. ביבי נתניהו נהיה סמרטוט, הכנסת צוללת בתוך ביוף, האום לכלך על האום, זה צועק, כל יום מישהו אומר משהו חדש, הם לא יודעים בכלל מה הם אומרים, שיסתדרו קודם כל עם עצמם, אחרי זה ידברו איתנו. להם יכולים לעזור לך? תצא מהדמיון, צא, צא, צא.
רופאים הורגים יותר מאשר מרפאים. יש כתבות פה ללפלנד. כל האנשים שמתו מהמקרון, הרובה מתו מרופאים כשהגיעו לבית חולים. חלקו אותם, הרגו אותם. עשו עליהם ניסיונות. כמו חמתו של מסכן, איך קוראים לו? משה, לפני שבועיים, הרגו אותה. אישה בת 58. היה לה מקרון, בלילה התקשרו לבת, אמרו לבת, תשמעי, אנחנו עכשיו, הודיעו לה, תראה איזה קטע. מזריקים זריקה לאמא שלך, זה זריקה, זה ניסיוב חדשני. שימו לב, איזה מילים יפות. זה ניסיוב חדשני. אמרו לה, משה הצדיק מהישיבה שלנו, החסיד של הישיבה, הוא התחיל לקלל את הרופא, אמר, אימך שמה וזה. אז הבת, מימה, מה יודעת? היא אומרת לבעלה, איך אתה מדבר, מה יש לך? הם רוצים לעזור לאימא. הם מרפאים את אימא, אמר לה הרופא, אימך שמה וזכרה. יום למחרת, 4 בבוקר, היא מצה, מימה, דום לב. הרגו אותה. אחרי לו מהקורונה. קורונה זה שפעת אחרי הכל. דום לב. איך? מה? מי? הוא בא לשם, רצה לשבור את כל הבית חולים, היה סרט שבוע שלם. עכשיו הוא בתביעות על הבית חולים. חבר'ה, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. צריכים להתעורר, צריכים לצאת מהמציאות של השינה. צריך להתעורר, להבין, החיים פה עכשיו כבר זה לא משחק. פעם, לפני 10 שנים, לפני 5 שנים, הייתה מציאות שהיה לאדם הרבה, לא יודע איך תקרא לזה, אבל הרבה מציאויות להישען על הקנה הקצוץ או הרצוץ של מדינה, של עירייה, של רופא, כל מיני דמיונות היה. בורא עולם כאילו עצם העין אחת, אתה רואה? אני לא רואה מה קורה. אמר בעולם שרו. הכל כתוב, אבל אני, איך אומרים? נותן לך את הזמן, קח את הזמן שלך, סע. סע, אני מחכה לך, הכל בסדר. עשית על הפנים, לא משנה. הלאה, תמשיך. עוד צ'אנס, עוד צ'אנס. השנה הזאת, הקדוש ברוך הוא לפני 5 חודשים, הגיע להחלטה, זהו, סטופ, אני עוצר, עצר. שלח אותה דרך סין, משם התחרבש כל העולם. טוב, בסדר, תשחרר אותנו. אין לשחרר. טוב, תביא איזה חיסון משהו. אין. טוב, תן לפתוח את העסקים. אין. טוב, תן לעשות מהלכים. אין. טוב, תן לטוס שלי עסקים אני. בצרפת, במדינות, אתה לא יכול. בוא נעבור, אני אעשה מתרסק. אין. מה הולך פה? צא מהבית, אתה בבידוד, הלאה, בום, דוחות, 5,000, 2,000. מה הולך פה? בורא עולם ערבב את האקווריום. יש אקווריום? יש בו דגים. יש חצץ, אבנים סילעיות למטה, כל מיני עלים יפים, זרקורים. הכל נקי טוב, הדגים שוחים סבבה. קח את האקווריום, תעשה לו. מה קורה לאקווריום? יא, בלגן! הדג ההוא בכלל נפל על הסלע, בלעי ונכנע, כזה הלך לשם. אך קוראים לו שעושה את האוויר הזה של האקווריום, אף החוצה. אתה בא בערב, אתה אומר, מי נגע באקווריום? אתה מנסה עכשיו תקן, עם הרשת הזאת. מוציא את הדג ההוא, מעולף כבר, גמר. אתה זוג אותו לפח. כן או לא, זה מה אלוקים עשה. כל העולם הזה בשביל הקדוש ברוך הוא זה אקווריום. הוא תפס את האקווריום, אמר, אתה לא קולטים, מה? יאללה חלס. שתיים, שם, זהו. והלך. מה עכשיו? תסתדרו. אתה לא יודע איפה ימין ואיפה השמאל. עוד לפני כן היה קצת פרנסה, גם לפני היה קשה. אבל לפחות היה, אתה יודע. אין כלום, הלך. פייפן הלך. עזוב שאנשים הגדולים, זה העשירון העניין של החברה, התרסקו ריסוקים של מיליארדים. אני יודע, אני קרוב לאדמור, לרבי, לרבי יושע פינטו. במהלך הראשון, בסגר הראשון, דיברתי עם הרב בטלפון, אמר לי רבי חיים, אנחנו בהתקפה, אומר לי. מהבוקר עד הערב באים לפה, הטייקונים הכי גדולים בעולם, תופסים לרב את הרגל, בוכים, מאיימים להתאבד, אתה יודע איזה איומים? אתה יודע למה? הוא אומר לי רבי חיים, מה זה למה? ב3 ימים 500 מיליארד. 3 ימים. בשבוע אומר לי רבי חיים מיליארד, זה 80 מיליון, 170 מיליון, 240, אתה יודע סכומים? אנשים התגלגלו מיכה בשבוע, נמחקו. נשארו עם $1,000 בכיס, זהו. מה זה זה? השם יתברך עשה אפצ'י, שלח מקרונה. ועכשיו זה לא נגמר. מה אמרו לנו, את זוכרת? לפני חודש, חודשיים, יאללה, יוצאים מהסגר, יאללה, נו. עוד הפעם דמיינו אותם, וכולכם מאמינים, אתם, אצלכם
ההורוסקופ והטלוויזיה זה כמו רבי שמעון בר יוחאי, השם ירחם. כולכם האמנתם, הכל יהיה בסדר, הכל יסתדר, המספר בא גל שני יותר גרוע מהראשון. וגם אם אתה לא פוחד במקרונה, בסדר? אבל אתה רוצה להתפרנס, אין. מי עוזר? אולי הצבא יכול לעזור, הוא לא יכול. ביבי תעזור, לא יכול. טראמפ סובך עם עצמו. תראה מה קורה בארצות הברית. עם כל המקרונה וההרוגים והכלכלה נפלה, הלבנים יורים בקושים. מלחמת אזרחים יש שם. השם ערבב את אמריקה, מחק את סין, הוריד את איראן, בלבנון שלח להם שם איזה טיל, ראיתם מה קרה להם? השם יתברך, לא נשאר חייב לאף אחד, זה. בעולם, מה אתה עושה? אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה? אני אגיד לך. אני עושה הכי טוב. מה אתה עושה, אבא? אני עושה עכשיו מה שנקרא ספירת מלאי. סוף שנה סופרים את המלאי? כן או לא? ספירת מלאי, זה אנחנו לא צריכים, לפח, הופ, הופ. גופות השם, שורפים אותם בכלל. מי אמר גם מה הם מתו? מי אמר שהם מתו מקורונה? זו אותה עלומה בפני עצמה. באמת איך אנשים מתים. לא רוצה לפתוח את זה עכשיו, אבל תזכרו מה אמרתי לכם. זו אותה עלומה בפני עצמה. איך כל האנשים האלו מתים משפעת? כמה שפעת? אני עברתי מקורונה. מה קרה? כל התלמידים שלה עברו מקורונה. יש פה איזה משהו שאתם לא רוצים לדעת. יש פה איזה צד אפל שאתה לא רוצה לשמוע עליו. הם לא מתים להם את כל האנשים מגיל 55-60. אתה מבין? אין ערך לחיים, יאללה. כל מי ש-55-60 הגיע לבית חולים, שתי זריקות, מת. PC, COVID-19, PC מקרונה. מי אמר שמת מקרונה? תן לפתוח גופה לראות. לא, אסור, זה מחשמל. תחילה עד היום, עד היום, ראינו במשרד הבריאות שלהם, על פי סטטיסטיקה שלהם, שמשפעת רגילה, מתים בשנה 1.5%. ממקרונה, מתים 1%. אז מה יותר גרוע? 1.5% או 1%? זה גם ילד בכיתה ד' יודע. 1.5%. אז למה בשפעת הרגילה לא שמתם כולם מסכות? תן תשובה. אין תשובה. יש אבל בהלה, זה כן. לאן הגלגל הזה הולך? אנחנו לא רוצים לדעת. רק הקדוש ברוך הוא, תדעו. בורא העולם הבטיח. שלפני ביאת משיח צדקנו, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מריש עליהם את הערים. אני מביא עליהם איסורים. אני מכה בגויים. אני עושה שפטים בכל העולם. אבל את הבנים שלי, אני שומר. זהו. זה הכי חשוב. מי זה הבנים שלו? זה אתם. אבל אנחנו צריכים לקרוא את הבנים שלו. במה אתה בן שלי? שבת אתה שומר? שומר או לא שומר? נידה, את שומרת? את עובדת במקווה? לא, אני לא תובדת כבוד הרב. אז מה ההבדל בינך לבין ערבייה? מה ההבדל? תני לי הבדל, מה ההבדל? מה ההבדל? לא, אין מקווה. מה אנחנו, בעלי חיים אנחנו? מה אנחנו? תפילין מניח? מדי פעם, מה זה מדי פעם? אומר הקדוש ברוך הוא הבטחה, את הבנים שלי אני שומר. ככה השם מבטיח, לא יודע כלום אני, אני לא מבין, אני יודע מה כתוב. הקדוש ברוך הוא מבטיח. שאת הבנים שלו הוא שומר. השאלה שנשאלת, האם אני נקרא בן או לא? אני בצבא עכשיו. אני מגיע כל יום ב-10, המפקד קורא לי, למה הגעת ב-10, חייל? אבל לא, מה זה למה? אני חולה על הצבא. חזק וברוך, למה הגעת ב-10? צריך פה סיבה לתת, לא? גם אם הוא העלים את זה, יום שני הגעתי ב-10, לאן לוקחים אותי? למשפט. זה ככה הולך או לא? נכון או לא? כן. יש פקודות מטכ"ל? כן או לא? צריך לקיים אותם? כולם היו פה בצבא, כולל אותי. אם באתי לא מגולח, זה משפט. אם אמרו לי, תעלה למשמר, לשמירה, ולא רציתי לעלות, אדוני, משפט. אם התחצבתי, זה ריתוק. אתה נשאר שבת בבסיס. ברחת. אז תשב אחרי זה בכלא. ככה זה הולך? אמת. למה? אני עומד מול השופט, אומר לשופט, מה רוצים ממני פה הצבא הזה? אני אחלה בן אדם, אומר לי השופט, אדוני, חייל, יש לנו פקודות מטכ"ל. אתה קורא לעצמך חייל? בטח שאני חייל בצבא. למה המדים שלך כך? למה אתה לא מגולח? למה אתה מאחר בבוקר? צריך תשובות לענות. כן או לא? אותו דבר, אומר ברולה, מי בן שלי? אנחנו. במה אתה בן שלי? מי בת שלי? אני. במה את בת שלי?
את שומרת שבת? לא. אז את עוברת את העבירה הכי חמורה שיש בתורה. בין אם תרצי לשמוע איזה מרבי חיים העלו שלא תרצי. בין אם זה נראה לך או לא נראה לך. השם הביא אותך לעולם. השם הכיע אותך. השם הביא אותנו לעולם. אומר בורא עולם, הבאתי תרי"ג מצוות. אבל יש כמה מצוות שהן היסודות של היהדות. את לא רוצה להיות צדיקה הרבה? לא צריך. אתה לא רוצה להיות צדיק הרבה? לא צריך. בסדר. את היסודות יש? תעודת זהות יש? יש שבת? יש תפילין? יש נידה? כן, יש על מה לדבר. את בת שלי, תשבי. היא עדיין יש לה הרבה עבירות, בסדר, אבל זאת בת שלי. ברוך השם מכבדת אותי. היום שלי זה יום שבת, היא שומרת. נידה, היא אומרת לבעלה, אל תקרב אליי. סופרת שבע נקיים, טובלת במקווה. כמו כל יהודיה פשוטה, לא צריך להיות צדיקה. זהו. אז את הבן שלי ואת בת שלי, ואומר הקדוש ברוך הוא, אני אקה את העולם, אבל אותך אני שומר. אותך אני שומר. אבל אם אין לנו יסודות של תורה, חבר'ה. אם אני בא לצבא ב-11, עם מכנסי ג'ינס וחולצה של אוניל ומשקפי אוקלי, ואני פלצפן עם קסם בפה, אתה יודע מה המפקד עושה? בוא, בוא, אתה. אתה חייל בכלל אומר לך? בוא, אני יש לי חוגר. בוא, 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 בוא. בוא רגע, בוא. טיק טק, קורא לסגן אלוף, משפט עכשיו. 630. במקום, 1630, קבל 28 בפנים, אחי. הוא מתחיל לצעוק בכלא, מה קרה? אני אפרק אתכם. הוא אומר, אתה צועק הרבה, יש צינוק. אז זרקו אותו בצינוק. חבר'ה, אני הייתי שם, מכיר את זה. בצינוק הוא כבר יורד לו כל האוויר, אתה יודע, הוא מתחיל לשתוק. נהיה פתאום מלא טוב. פתאום חמש בבוקר קם בהקשב. מה קרה? הצינוק חנק אותו, חנקה שמה, סחן התעמות, בקושי אוכלים, בקושי יושנים. הוא לא מתאים לו עכשיו, הוא רוצה לצאת. הוא זיהה אל אתו. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא. הוא אומר בעולם, אתם רוצים ברכה? כן. רפואה? כן. את רוצה שהחרדה תירד ממך? כן. העצבות תעזוב אותך? כן. הוא אומר בעולם, גם אני רוצה. מה אתה נותן? תן, נראה. עכשיו אנחנו הגענו ממש לנקודה שבעולם ממש מדבר חד. חבר'ה, לפני שנה לא היה ככה, תסכימו איתי? אה? לפני שנה זה לא היה הדברים האלה. היינו בעולם אחר. אבל הקדוש ברוך הוא כאילו יצא מהחליפה, כאילו, אתה מבין? כאילו בעולם היה כמו בתוך חליפה, וכאילו בעולם יצא מהחליפה, ופתאום התחיל לעשות סדר. אתה רואה בלגן בכל העולם. לכולם יש בלגן. מי יעזור לנו? הבן אדם הזה. העורך דין הזה יעזור לך, לכי תשים משם 50,000. היא הפריירית, וגם במשפט תוכלי אותה, לכי. עורך דין יכול לעזור לך. אומרים בערבית, פקיע עליו בקע. יכול לעזור? מי יכול לעזור? רק הקדוש ברוך הוא שאוהב אותך, האבא שלנו, שאוהב אותנו. הוא אומר בורא עולם, אם תשוב, אליי תשוב. אם אתה כבר מחליט לשנות דרך, תבוא אליי, נשמה שאני אוהב אותך. אני, כשאתה מצטער, אומרת הגמרא, כשיהודי מצטער, שכינה מה אומרת? הקדוש ברוך הוא מה אומר? כלני מראשי, כלני מזרועי, בורא עולם בוחר. אומר הקדוש ברוך הוא יהודי עכשיו חולה. אומר אלוקים, אמו אנוכי בצרה. אני בצרה עם היהודי הזה, אני בוכה איתו ביחד. אמא, יש את הילד שלא הולך בדרך טובה, גורם לה לבכות, הקדוש ברוך הוא בוכה לידך, אתה לא רואה אותו. בורא עולם, כל צער שיש ליהודי, הוא בוכה איתנו ביחד. אבל גם הוא אומר במקביל, יהולדי, בן שלי, אתה גרמת. לא אני. ממני לא יוצא רע, אני כולי טוב. אתה. את העסידה הזאת, אתה בישלת. תאכל אותה, זה מה יש. אתה לא רוצה אותה? לא, לא רוצה. תעשה תשובה. תבוא לסליחות. תבקש סליחה מאבא. תשנה את הדרך. אל תלך למקום לא טוב. אשתך אומרת לך, אל תלך בלילה למקום לא טוב. אתה אומר לה, לא, אני עושה סיבוב כפרה עלייך. אני כבר בא, איזה סיבוב אתה עושה? סיבוב של רשעים זה הסיבוב. אל תעשה סיבוב, תשב עם אשתך בבית. שמח אותה. תהיה איתה. תשב עם הילדים שלך. תן להם כיוון בחיים, מסכנים. בולבלים, בני 15, 14, 18, הם לא יודעים את הדרך. מה הם רואים? אבא פה עובד כל יום, בורח לשם, הולך זה, חוזר, פעם בא, שוכב, פעם עומד, פעם על הצד. איזה דרך זאת?
שב בבית. תן לי אשתך מה צריך. תן לילדים שלך מה צריך. הגיע יום שישי. לך למקווה. קח אותם. תתלבש. קח אותם בית כנסת. אל תרגיל אותם עבודה זרה מסכנים. למה? ילדים מסכנים. חזרת מבית כנסת. אין טלוויזיה דולקת. הם משחקים בטלפון. מה זה, אנחנו עובדי עבודה זרה? הקדוש הוא צוחק על הבית הזה. כאילו עושה קידוש. איזה קידוש? הוא אומר את הגמרא, הוא לא מברך, הוא מנעץ. מנעץ זה מקלל. אתה עם טלוויזיה דולקת עושה לי קידוש? לא! אבא אומר לילדים, אנחנו שומרים שבת. תשמע, הילדים? הילדים עצמם, הם יחזיקו מהאבא והאמא הזאת. למה? הם רואים דרך. דרך אמת. תראה אבא, הוא כלום. לא טלפון, הוא כלום. שתבח שמו לעד. הילד, גם אם הוא יגיד לך, לא, אני רוצה זה, תגיד לו, לא, אצלי בבית אין חילול שבת. למה? פשוט. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה בבית הזה. אני לא רוצה שהשטן יישב לי בבית, מחילה. הוא יגיד לבת שלו, הבת 19, רוצה לחלל שבת צדיקה? אין, לא רב איתך, החוצה. לך יתחלה לי שם. אני רוצה שבעולם יהיה בבית. אני אומר לך, היי אחי, גם הבת וגם הבן, הם יחזיקו ממך. והם יתבטלו אליך, שתי שבתות הם ישמרו איתך ביחד. הם יבינו, הם יזרמו עם האבא. אז הצלת, בואו לה מסתכל עליך, אגיד, הנה, הבן שלי התעורר, ברוך השם. הוא שומר שבת, אשתו איתו, הילדים, הוא לא התקפל בפני הילדים. גם הילדים התחילו לשמור. הוא אומר, בואו להם, הבית הזה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לסטן, הבית הזה, עזוב אותו. דלג לבית ההוא, תראה מה קורה שם. תראה, אחרי שבוע צעקות מהבית ההוא. אצלך רגוע. השכן בוכה, הוא אומר לך, תשמע, בן זה, דקר תאי, תגיד, וואלה, היה אצלי, ההוא סמי, וקפץ אליך כנראה. אני גירסתי אותו, מוצק. ישב אצלי בבית הרבה חודשים, הכנסתי פה שבת, שיעורי תורה, קריאת ספר דברים, תהילים, דברים טובים לבית, הקירות סופגים דברים טובים. גמרתי עם סמי, סמי הלך. מי עכשיו אצלך בבית? ברוך השם, משה רבנו. כל שבת אצלי, ספר דברים, מה אתה רוצה? אני שומר שבת, הקדוש ברוך הוא בא, השבת עצמה באה, המלאכים הטובים אצלי בבית, אשתי קורא גם תהילים, זה גם דוד המלך בא הבית, הילד שלי הקטן התחיל להניח תפילין, השתבח שמו, כל אות שהוא מוציא מהפה בזמן שמניח תפילין זה מלאך, כל הבית מתמלא, אומרים בערבית, וואר, איבא, יהיה אור בבית, יש בתים חדשים, שדידים, לא כאלה, שדידים עכשיו מהניילון. תפילין. מזמינים אותי, אני ביחס לבית, נגיד לדבר, אני לא יכול להסתכל על הבית. אני רואה על הקירות, תומעה מפחידה, חושך. בבית שדיד, יעני, 7 מיליון, 10 מיליון. כל מרצפה משייש, שייש חי, היה לי ככה, אמר לי. אמרתי לו, מה זה חי? אמר לי, השייש משתנה, הרב. אמרתי לו, וואלה, כמה אתה מעשן, לא? אמר לי, לא, לא מעשן, הרב. השייש, זה שייש חי, אמר לי. אמרתי לו, אבל אתה מת. אל תיפגע. אמר לי, את האמת, יש לי מה זה רבינה. אמרתי לו, בוא תשב, בוא. שייש חי. השייש חי והוא מת. איפה אשתך? אמר לי, על זה רציתי לדבר איתך. איפה היא? אמר לי, תראה, בהתחלה הלכה לאמא שלה. עכשיו גם אמא שלה לא יודעת איפה היא. אמרתי לו, ז'יאנה, לאן הלכה? אמר לי, הייתי לא בסדר. אמרתי לו, מה לא בסדר? הוא אומר, אתה מעצבנת אותי, אוכלת כפה. הוא קורא לזה לא בסדר. יעני, זה קטן עליו, אתה מבין? כפה פעם, פעם, פעמיים, שלוש, חלס. הבחורה התחילה לאבד שיניים, אתה מבין? והיום השיניים זה הרבה אצל הרופאים, אתה יודע. חתכה מהבית, זהו, נגמר. אז יש לו בית 7 מיליון או 10 מיליון, אבל אין לו אישה בבית. והוא מה עושה? מרבון. נמצא כל היום בטלפון, מעשן פסוליות ארוכות, שותה ויסקי להרגיע את הלב. אתה חי בסרט, אמרתי לו, בקשקשת אתה חי. בחושך. בלי אישה אין בית, אמרתי לו. אין. מה אני אעשה רבי חיים? מה, תחזור בתשובה, מה תקשיב? תתחיל לשמור שבת, תבוא בבוקר, תתפלל כמו בן אדם, תפסיק עם כל החברים הלא טובים, הימורים, בלגן, תחלס, סנן אותם מהטלפון, תמחק אותם, אמרתי לו מהטלפון, תתפלל קצת אצל בבא סאלי, תחזור. אשתך תחזור, אשתך אישה טובה. היא לא אישה רעה, אבל גמרת לה על החיים, מה אתה רוצה? מה, באמת כבוד הרב? לא, לא באמת, חרת. בטח באמת. תעשה אבל יעצלן, תעשה משהו. ברוך השם, שמע, עשה, שבוע, שבועיים, אשתה חוזרת. אחרי חודש, אומר, תבוא חנוכת בית, אתה בא, אתה רואה בית אחר. אותו בית, אבל זה בית אחר.
אתה נכנס לבית, יש אנרגיה בבית, שמחה בבית, יש אור בבית. למה? יש שלום בית. היא התחזקה קצת בצניעות, היא התחזקה בטהרה, הוא התחיל לשמור. ברוך השם, לא ביקשנו הרבה. חזר הקדוש ברוך הוא לבית. אבל אם זה לא ככה, העולם עוזב את הבית, יא אחי. כשהקדוש ברוך הוא עוזב את הבית, הוא אומר, הזוהר הקדוש, הבית אף פעם לא נשאר לבד. נכנס משהו אחר, המבין יבין. הדברים הרעים. ככה זה. אף פעם לא נשאר דבר ריק. אם בעולם הלך ממקום מסוים, נכנס דברים רעים לאותו מקום. יש כאלו מדרובים, כל חודש אומר לך להחליף מזוזות. זה אצלהם בסטייל כנראה. יש לו בעיות בבית כל הזמן, אשתו, מריבות, בלגן, זה אין לו כסף, עניינים. הבת שלו בחרדות. הוא אומר לי, הרב, הבאתי אותך פה לעשות תיקון. אמרתי לו, מה התיקון? אני רוצה להחליף מזוזות. אמרתי, טוב, זה בסדר. מתי החלפת פעם אחרונה? הוא אומר, לפני 3 חודשים. אמרתי לו, אז למה להחליף עכשיו? אני מרגיש לא טוב, עושה לי פה. גמור. בוא טוב, בדקת את המזוזות? הוא אומר לי, לא, לא צריך לבדוק. הנה, כך, כמה זה, 2,000 שקל, כך? תביא חדש. אמרתי לו, רק רגע, רק רגע. לפני 3 חודשים, כמה זמן אתה בבית? 5 שנים. לפני חצי שנה, גם לפני חצי שנה, אמרו לי, החלפתי מזוזות. אמרו, תגיד לי, מה אתה עובד עם המפעל של המזוזות? מה אתה עובד עם המזוזות? הוא אומר לי, אין, אני... אמרתי לו, נשמה, זה לא המזוזות. שפשם. בוא נשמע. מה אתה עושה בבית, ספר לי. הוא אמר לי, יש לי בית רגיל. אמרתי לו, מה זה רגיל? מה קורה פה בלילה? ספר לי. תחיל להגיד לי. הבן הגדול, בן ה-19.5, יש לו חברה. אז היא מגיעה כל איזה 5 ימים. היא הגעה מחוץ לעיר, תראו, ומה קורה איתה? אמר לי, הם יושבים ביחד. ומה? אמר לי, ומה? תביא לבד. אמרתי לו, הבנתי. מה קורה פה עם הפלזמה הגדולה הזאת? למה אתה מחובר? תראה לי, אמרתי לו. הראה לי למה הוא מחובר. מה קורה פה בלילה עם כל מיני דברים לא טובים? אמר לי, תשמע, מה אני אגיד לך שאני צדיק גדול? אמרתי לו, אז תקשיב. אתה רוצה שהבית יירגע? אמר לי, כן. אתה רוצה שיהיה בבית שלווה? אמר לי, כן. הוא חשב, אני אגיד לו, סלק את הילד, תחליף את המזוזות, תוציא את הטלוויזיה, תפסיקו עם העבירות. אמרתי לו, לא, תוריד את המזוזות. אמר לי, מה? להחליף אותם. אמרתי לו, לא, אל תשים בכלל מזוזות. אמר לי, מה זאת אומרת? מה, אני גוי? אמרתי לו, אתה רוצה שקט בבית? אמר לי, כן. קראת לרב? כן. אתה שומע לי? אמר לי, בטח, אתה רב גדול, אני כל יום עוקב אחרי ביוטיוב. אז אני הרב הגדול אומר לך, תוציא את המזוזות, יהיה לך שקט בבית. אמר לי, איך זה יכול להיות? אבל אני יודע, יהודים שמים מזוזות. אמרתי לו, עזוב את זה. תשמע, מיכה אמיתי. אמר לי, מה, באמת? אמרתי לו, כן, בוא תראה, תפנה את המזוזות, תראה על הלילה, אתה יושן, אין חרדות. אמר לי, איך זה? אמרתי אותו, הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק לברכה, כתב בספר שלו שבית שיש בו תינופת, חילולי שבת, רואים דברים לא טובים, יש שם הפגם הברית, הבן שלך בא עם החברה, המבין יבין, המזוזה כתוב עליה השם שדי. שדי זה שומר דלתות ישראל. והמעשים הרעים שאתה עושה, אתה בורא שדים. מה קורה? המזוזה נלחמת עם השדים. זה כמו תיקח עכשיו מזוזה, שים בשירותים. זה טוב? למה אין לכם מזוזה בשירותים? שים גם בשירותים. תשים אחר מזוזה בשירותים. למה אתה לא שם? רבי חיים, זה מקום טמא. אז נשמה יקרה, אני אומר לך, השירותים שלך פחות טמא מהבית. איפה אתה נופל בפגם הברית? בשירותים או בחדר? אמר לי, בחדר. אמרתי, אז מה יותר טמא? השירותים מסכנק עושים בו גדולים וקטנים, השירותים. אז מה קורה עכשיו? יש מלחמה בתוך הבית. המזוזה נלחמת. עם הכוחות הרעים. מהמלחמה אתה סובל. אז עוד תחליט שאתה מנקה את הבית, אתה מוריד את הפלזמה, עושה, לא יודע, מסדר סרטים של בני אדם, לא יודע מה, תנקה את החדר, תגיד לבן שלך, נשמה יקרה, את הבן שלי, אבל בי החברה. הנסיך. זהו. חלס. חלס, זהו. נגמר. אני שומר שבת, כן, אז גם את, אל תשימי לי מוזיקה בשבת. למה כך? תנקה את הבית, תשאיר את המזוזות. המזוזות ישמרו את הבית. אבל אם הבית מלוכלך ויש מזוזות, יש מלחמה. והמלחמה הזאת הורס לך את החיים. תחליט מה אתה רוצה לעשות. או מוציאים מזוזות, אמרתי לו, או מנקים את הבית. הבאתי לו את זה בספר של הרב יורם אברג'ל, בצור ירום,
הרב יורם מבאר קטע מהזוהר והוא מסביר את כל מה שאמרתי. הוא שמע את זה, קצת התווכח בהתחלה, התווכח איתי. אתה יכול להתווכח איתי, למה? בכיף, אני אוהב ויכוחים, תווכח. אבל זה לא ישתנה. מה אתה אומר? הוא אומר לי, אתה רב חמישי שבא לבית ולא עוזר. אמרתי לו, זה גם לא יעזור. גם תביא את אליהו נביא לא יעזור. הוא יש לו בכלל שלוש גדולים בבית. ילדים, 1, 18, 22, וילדה, בת 23. לכולם יש חבר וחברה. חבר ועברה, לכולם. מה אתה רוצה שיהיה בבית? כל הבית הזה נהיה, השם ישמור, בית שימוש של מזיקים נהיה. אז הוא קצת היה לו קשה, הוא שמע את הדברים, אחרי שבוע ראיתי לו בכנסת. אמר לי, כבוד הרב, אני חושב שאתה צודק. תראו מה קרה. הוא אומר לי, חלס, הוא הלך יום שישי הזה, הוא בא עוד הפעם עם החברה שלו. הוא בעיניו פשוט, שומר שבת קטן, לייט. הוא אומר לי, הפכתי אליו את כל השולחן. עשה איתה לחיים מולי, שתה איתה אלכוהול, הוא נוגע בה, היא נוגעת בו, הוא דרויש, מבוגר, אתה יודע. הוא אומר לי, אמרתי להם, מה זה פה, בית בושת? יצאתי עליו, הוא ענה לי. אז הפכתי את השולחן. אשתי אמרתי, רגע, אמרתי, אני לא נרגע. ויש פה, אמר לה, מחלוקת בין המזוזה לבין השדים. אני לא נרגע. אמרתי לו, אז מה עשית? הוא אומר לי, זרקתי אותו מהבית, אחרי יומיים בא בקס סליחה. אמרתי לו, אתה רוצה להיות בן שלי? בבקשה, בית שלך בלי עבירות. אומר לי, וגם הבת שלי הגדולה, היא הולכת לא צנוע, בכלל, בבית. אמרתי לה, מותק, תלכי ככה בחדר שלך, לא בסלון. קיצר, הוא התעורר, האבא הזה התעורר, הבנת? הוא לא צדיק, הוא לא צדיק. אבל הוא התעורר, סידר את הבית. באמת, שבוע, שבועיים, שלוש, קיבל שקט. נהיה פרנסה, נהיה שקט, ככה זה. למה? זה או הקדוש ברוך הוא, זה או את או הקדוש ברוך הוא. תחליט מה אתה רוצה. אתה רוצה את בורא עולם? כן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני קדוש. ומשרתיי קדושים. אתם, עם ישראל. מה ביקשתי? תהיה. לפי הכללים. כן, תהיה לפי הכללים, עותק שלי. ברגע שאת הולכת לפי הכללים, את לא צריכה את רבי חיים אלוש, וגם לא את אליהו הנביא זכור לטוב. יש לך את מה? דוד, הכל בסדר, הם בנות טובות, צדיקות. יש לך את הקדוש ברוך הוא בתוך הבית. ברגע שהכנסנו את בורא עולם לבית, זהו. אתה לא תבין איפה פרנסה באה אליך. יש איזה אחד, לפני חודש בא אליי, אמר לי, רבי חיים, אני רוצה לעזור בכסף. אני עושה מעשר, פעם כן, פעם לא, זה האמת. ועכשיו המצב על הפנים, אומר לי, אתה יודע, כל העבודות, הכל נופל וזה. אז אני הייתי מרוויח עד עכשיו 25,000 בחודש, עכשיו זה ירד ל-15. כי התקפלה הפרנסה. הוא עובד במפעל גדול, אני המפעל עדיין עובד, אתה מבין? אמרתי, אז מה אתה רוצה? אמר לי, הרב, אני רוצה לעזור לאברך. כמה זה מעשר? אמרתי לו, 15,000 זה 1,500 שקל. אבל אמרתי לו, זה מעשר בלי צדקה. מעשר זה מעשר, צדקה זה עוד משהו. הוא אמר לי, כבוד הרב, שהייתי מרוויח 25, לא הייתי נותן 1,500. אמרתי לו, נשמה, אתה שאלת, אני עונה. אמר לי, טוב, אני לא אכפת לי כלום, אני הולך איתך ראש. כמה אני צריך לתת? אמרתי לו, אתה נותן 15,000, כן, תן 2,000. 1,500 זה מעשר, 500 צדקה. למי אני אתן? אני רוצה לתת לך. אמרתי לו, לא. תיתן פה לאיזה מישהו, אני אגיד לך. אבל אני רוצה גם לך, אתה רוצה לתת לי? תיתן לו ותיתן גם לי, אמרתי. הוא אומר לי, זה כבד. אמרתי לו, אז בואו נתחיל בהו, בבן אדם. הבאתי לו איזה אברך שאני מכיר שחסר לו. הוא קרא לו לצד, ישב איתו, אמר לו, תשמע, גבר, מה המספר חשבון שלך? כל 10 לחודש, 2,000 עובר אליך ישירות. האברך שמח, הוא גם שמח, זהו נגמר, התחיל בצדקה. עבר חודש הוא מתקשר אליי. חי, חי, אומר לך דברים חיים פה. לפני 3-4 חודשים. אומר לי, הרב, אני נותן את 2,000, לא אמרתי לאשתי, אבל אשתי עלתה על זה. כי זה יורד מהחשבון. אמרו לו, מה זה 2,000 האלה? לאן הולכים? מה זה? מה זה 2,000? הסבתא שלך, למה אתה נותן את זה? אשתו, רולה, חבל על הזמן. אמר לה, עולה ברס בן עין, אני נותן צדקה. מה צדקה 2,000? נהיה בלגן. היא יורה עליו, הוא יורה עליה,
שאל אותי מה לעשות, אמרתי לו, התורה אומרת שהממון שייך לגבר, לא לאישה. אתה לא צריך לשאול אותה לגבי צדקות. ככה התורה פוסקת להלכה. אז לא אמרתי לך לריבית, אה? תקנה לה איזה משהו. מרנואר, איזה משהו שהיא אוהבת. תיקח אותה סיבוב. תרגיע אותה. תגיד לה, את נראית כמו בת 18. תקנה לה גלידה. סובב אותה קצת, הכל בסדר. רק שתשתחרר ממך. אמר לי, הרב, אתה יודע, הוא בן אדם כזה ספט, אתה יודע. ספץ כזה, כן. כן, אמר לי, אמרת, אני עושה. לקח אותה סיבוב, לא יודע מה, קנה לה, מה קנה לה, נרגיעה. שמע, עבר חודש. הוא מתקשר אליי, אומר לי, שמע, הרב, אני עובד בתריסים, אני משווק אלומיניום או תריסים, משהו כזה. הוא אומר לי, תראה, המשכורות האחרונות שלי 14,700, 13,800, 15,100 הכי גבוהה. מי שהתחילה מקרונה. הוא אומר לי, סכל, טק, 22,000. הוא אומר לי, אני שואל את הבוס, איך? איך 22,000? איך? חצי מהחודש לא עבדנו, היינו בבידוד בכלל. אמר לו, אדוני, זה מה הכנסת, הוצאת, זה מה מגיע לך. טוב. חודש שעבר הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אשתי אמרה לתת יותר כסף. ראית? אבל מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה את גם לך 2,000. אמרתי, אין בעיה, תפקיד לי בחשבון בנק. זה החשבון. אותו חודש הוא הפקיד 2,000 להוא ו-2,000 לי. תשמע מה אני מספר לך. אחרי יומיים קיבל מקרונה. הוא. קיבל מקרונה, זרקו אותו בבידוד. עכשיו שם זה שבועיים בידוד. הוא אומר לי, הרב, אל תשאל, אני עם חום. יש לי מקרונה. אמרתי, אל תכנס ללחץ, זה שפעת, כולנו עברנו אותה. ואני כן, הבנתי, זה שפעת, אבל תשמע, איך אני אעבוד? אני לא עובד, הוא עובד קבלנות כאילו, הבנת? אמרתי לו, את הצדקה נתת. הוא אומר לי, נתתי 4. אמרתי, אז מה אתה דואג? חכה. תשמעו מה אני מספר לכם. ככה הדברים היו. לפני שבועיים חזרתי מאילת, 3 שבועות. כשבאתי פה לאשקלון, כשחזרתי מאילת, יומיים אחרי הוא שאל אם אני בישיבה, הוא הגיע אליי. קרא לי, הייתי בחוץ, ישנתי סיגריה, באוטו שלי, הוא הכנע את האוטו ליד, נכנס לתוך האוטו. הרב! תראה, בוא, אתה עם מקרונה. אומר לי, לא, אמרתי את המקרונה. יצאת לי מזה. תשמע, הרב, תחיל נשק איתי הידיים, תרגם, תראה, מה, תרגע, מה יש לך? אומר לי, הרב, אין, אומר לי, אין, אי אפשר... תראה, מה יש לך? תלוש מזכורת. כמה? 42,000 שקל. הוא אומר לי, הרב, תשמע, 2.5 שבועות לא עבדתי. הנה, הכל כתוב ימים עבודה. אמרתי לו, מה זה זה? הוא אומר לי, הרב, לא יודע מה זה. התקשרתי לאחראית, זאת שמדפיסה, שולחת, לא יודע איך קוראים לה. זו חברה גדולה. אמרה, תגידי לי, מה זה, הבאת לי 3 משכורות? מה זה 42,000 שקל? מה זה, הפנסיה? מה הבאת לי? אמרה לו, לא. אתה זוכר, תראה מה אמרה, לפני שנה עבדת על איזה עסקה, והעסקה נפלה. אמר לה, כן. היא אומרת לו, בזמן שהיית בבידוד, הבן אדם בא מחיפה, לקח את העסקה. בדקתי במחשב, מי את יצר קשר ראשון עם העסקה, זה אתה. 5.5% מהעסקה אתה קיבלת. אומר לי, רבי חיים, מה זה? אמרתי לו, אחי, כתוב ברכת השם, היא תעשיר, ולא תוסיף עצב עימה. כשאתה מתחיל להתעסק עם הקדוש ברוך הוא, ואתה הולך ישר, אז אתה רואה דברים מעל הטבע. הוא אומר לי, הרב, כמה צריך? אמרתי לו, לא צריך כלום, תת 4, הכל טוב. אומר לי, הרב, אני רוצה לתת 10. ההוא כבר, אתה מבין, נפתח לו הזה. אמרתי לו, לאט לאט, נשמה, שלא תן לי 10, תקבל 20, תגיד לי למה, שחרר. לאט לאט, איזי איזי, אומר לי, תשמע, נכנס לי אשתי אמונה. אשתו, אישה לא פשוטה. משכילה מאוד מאוד חכמה, למדה בפקולטה וכו'. אלו שיש להם הרבה שכל, אתה יודע, אצלהם לא עובד הנקודה של האמונה. הוא אומר, נכנס לה אמונה מפחידה. היא אומרת לו, מה זה? הישיבה שם זה כמו לוטו, אתה ממלא מקבל. תיתן! הוא אומר לי, התחזק כל הבית באמונה. הוא אומר לי, ואני 2.5 שבועות שוכב בבית בכלל. לא עבדתי לו כלום. אמרתי לו, ככה זה. כשיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, יש ברכה, יש פרנסה, יש בריאות, יש שמחה. הילדים פתאום שומעים לך. למה שומעים לך הילדים? כי אתה שומע לו. אתה הבן של הקדוש ברוך הוא. את בת של בורא עולם. הוא אומר, בעולם, את שומעת לי? כן, הנה, התחלת לחזור בתשובה. אז גם הבת שלך עכשיו תשמע לך. עד עכשיו רבתי איתה 3 שנים, אל תלכי עם זה, עזבי אותי, אמא. אתה רב עם ההוא, תעשה ככה, לא רוצה. בוא נעבוד, אתה עושה לי פדיחות, תשחרר אותי. אתה רוצה לשבור אותו. אני אזמין לך משטרה, היום מזמינים משטרה חופשי, אל תשבור אותו.
התייאשת ממנו. עכשיו התחלת לשמור שבת, התחלת לתת צדקה, התחלת לשמוע דברי תורה, בוא עולם רואה. בוא נראה אם הוא רציני, חודש, יפה, חודשיים, יפה, שלוש חודש, זהו, רציני. פתאום השם מכניס לבן שלך בלב, בלב, מצפון. פתאום יבוא אליך בלב, יגיד לך, אבא, הוא רוצה לדבר איתך. אתה בקושי מדבר איתו כבר שנה. אבא, תשמע, סליחה. מה לאבא, מה אני אגיד לך? בקש סליחה, אתה תתחיל לבכות, אתה לא תאמין שהבן שלך ככה. אופה, נכנס למסלול. אתה אומר, יא ריבון העולמים, לא דיברתי איתו, אשתי לא דיברה איתו. לפני שנה הכל היה, אקנה לך אופנוע, אני אקנה לך בטיח, רק תהיה בן אדם. בלי לקנות, בלי בטיח. למה? אתה הבן של הקדוש ברוך הוא, והוא הבן שלך. מידה כנגד? מידה, זה החיים. סלבי, ככה אתה עושה לעשות. תלך בדרך של הבורא, תקבל הכל. אתה הולך זיגזג, השם רושם, רושם, בתחילה לא נותן מכות, הוא רק רושם. במקולת, אשתך רושמת. בינתיים, אתה מרגיש פרחן, היא חוזרת לך עם עגלות, לא משלמת. אבל סוף חודש, מתקשר אליך ביג'ו הגרוזין, אומר לך, הלו, ביג'ו, מיכה, יש פה 7,000. 7,000, איך 7,000? אשתך ישר בורחת לכיוון החדר, נועלת, 4 נעילות. דבר איתו. היא אומרת לך, לא אני, תפחי את הדלת. זה לא אני, זה הבן שלך עשה, מפילת הבן. אתה בא על הבן, הבן בורח, עולה על אופניים רשמיות, מבריז. וביג'ו בטלפון, הלו ביג'ו, אתה מביא 7,000, או שאני שובר בית. אתה יודע, הגרוזיני הוא, אתה מתחיל איתו, הוא סבבה, אבל אם אתה מתעקם, הוא מסדר את הדברים. ככה זה החיים. עשית עבירות, אתה אומרת, איזה כיף, אני עושה עבירות, הכל טוב. לא שבת, לא נידע, הולכים, חוזרים, ים, בטיח, יש כסף, יש הכל. אומר בו עולם, חלס. נגמרה הרשימה, זה החוב, תשלמו. או שאתה משלם, בטוב, מה זה טוב? עושה תשובה, מה נעשה? חתנו אבינו פשע, משנה מסלול. בקש סליחה מאבא, מה אני יכול לעשות? ברוך השם, בא לסליחות, ברוך השם שומר השבת, ספר דברים, דברים טובים, מברכים על האוכל, אנחנו לא בהמות. בהמה אוכלת בלי לברך, היא פתורה. אם את בהמה הצדיקה, אל תברכי. פשוט, מה? לא, אני מכבד את הקדוש ברוך. בורא עולם אומר, תשמע, יש לו חוף גדול, אבל תראה, השתנה. אז בורא עולם מה עושה, אומר רבן איש חי, הוא מקפיא את החוב. הוא לא ישר חותך את החוב, הוא מקפיא אותו. לוקח את החוב, וכל המלאכים הרעים שם אותם בהקפאה. תמתינו. אני רוצה לראות את הדרך שלו, אם זה אמיתי או לא. חודש, חודשיים, שלוש, בוא נשינה כיוון, מה אתם רוצים ממנו? הנה, השתנה, מה אתה רוצה? הוא, אשתו, כולם. לוקח את החוב לגניזה. ואז הוא פותח, כך. הוא פורס לך את החיים, נותן לך שפע. ככה זה הקדוש ברוך הוא. ככה זה הולך אצל בורא עולם. אצל העירייה זה הולך אחרת. אבל אצל בורא עולם זה הולך ככה. אנחנו לא עובדי עירייה, אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו בנים של בורא עולם. גם אם היינו ילדים לא טובים, בסדר. עכשיו עושים תשובה, משתנים. בעזרת השם יתברך, עכשיו נעשה ביחד תיקון לבית. אנחנו קוראים פה תיקון, שזה התיקון של הבית, כל אחד יקרא קטע קטן. זה 10 דקות, 15 דקות. אחרי זה נעשה ברכה, והקדוש ברוך הוא בהחמה מפתח למיכה הצדיק, בעזרת השם, מיכה בן סימון. מפתח לו צרו הטוב. אמן. תן לו שפע גדול בעזרת אמן, השם. אמן. יושיע אותו ואת כל הבית. אמן. כולם ילכו בדרך השם טובה בעזרת השם. אמן. כל האנשים פה, כל אחד יקבל על עצמו איזה קבלה להשתנות, להיות בן אדם. כולם ישמרו את השבת, ישמרו נידה, יבואו להתפלל. והשם ייתן לכם כל מישות לבכם לטובה ולברכה. אמן.